אני חושב שזה שוני טוב עכשיו. עד שאני ארדם, אני כבר רואה. אחד לטעינה, אחד לטיול. זה מדהים. ישבתי מסתלבטים בסרטון שם, הייתי בטוח מי שיושב בצד עם שאלה, אתה משחק איתו. לא, לא, תודה. יש לו קצת, לא קצת מסתובב למרות הקיזוז, אבל... תלם. רק ככה. מצאת את הזווית של אותה הפינה? כן. תראית? בנה, הוא שמת למה בכיס הקטן מבחינת התגובות שלו. את היום תהיה מפורסמת, את הולכת היום להתפרסם ביוטיוב. למה, תראה לי. לא, זה מצולם, סרטון. זה סרטון. כן, כן, אני יודע. למה? הוא רואה אותך. אני יודע, הם כתבו את זה. למרות שיש לו שליטה. בסדר, גם את מוצי צלי, וניסיתי לחשוב מה בשעה כזו עשיתי... בסדר, עשית אותה, זה טיסה ברבר. אתה מראה את הבית בכל הלגה. לא, אתה מצולם למעלה, לא מצולם למטה. אתה לא טען למעלה. אחת? יכול להגיע לכל מקום.